אישה שאחר חתונה עושה חביתה ולא שורפת אותה, זה אשת חיל מי ימצא? משתבח שמו לעד. אבל אשתך עושה לך חביתה, ואת אומרת, שמי, אשתי טעים, אבל את יודעת, חסר מלח, אולי קצת, את יודעת, פחות שורפת את החביתה, זה היה קצת יותר בלונדיני כזה, את יודעת, זה יותר נעים לאכול. את תהיה פנאט. עושה לך אוכל בלי טעם, בלי ריח. מה? את תהיה פנאט. אפשר לאכול את זה גם ככה. בוא נקנה בית ריצוף לפני 700 שנה. בוא נשים עם זה. את תהיה פנאט. חבר'ה, רוצה לקנות אותו חדש, את תהיה פנאט. שיים אותו טריומף לפני 700 שנה. שיים סוסיטה, שם בטייל בקרטוני ישראל. סח שלי. את תהיה פנאט. מה, אתה חייב אותו חדש? מהניילונים? חלונות חשמל? קוויק, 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 לוחץ ונסגר? מה אתה צריך? ספר לי. שימו לב, בענייני העולם הזה כולם פנאטים, ברוך השם. מה זה פנאטים? אין דברים כאלה. תבוא, היום בצהריים עשיתי קניות, תבוא לקופאית, תראה הדף יורד, יורד, מגיע לרצפה, עובר את הכביש, עולה במדרגות, זה לא נגמר. כמה יצא בספר חשבון? מחיר של הכתובה של אמא. סבח שמו לעולם. איפה לוקחים משכנתה בשביל לשלם לכם? יש פה איזה בנק קרוב, איזה הלוואה טובה. אתה בא לקופאית ואתה אומר לה, יותר מדי פנאטית פה בחשבון, הכל ככה מדויק, תחפפי קצת. 7,000. אפשר לעשות את זה, פחות 0.1, 70. 700. מה חסר ב-700? זה גם כסף. אח שלי, תוך שנייה אתה רואה שני אנשי ביטחון תופסים אותך, עושים לך בננה מאחורה, אתה מטומטם. תנסה להוריד חצי שקל, נראה אותך גבר. שקל. תנסה. לא תוכל. בוא הנה, זה לא שלי, מה דבר לדבר, יש פה סכום, אתה נשנה אותו עד הסוף. כשמגיעים לדברים כאלה, רבותיי, כולם פתאום פנאטים.